Junior. הגעתם לבונבון, המסעדה שפותחת את התיאבון. אז כמה תהיו? מה? רציניסטי? להתחלף? ושאתה תהיה השף? את יודע מה? בכיף. כן, אז תיקח את זה בחשבון. ותביא טירוף של רעיון. ושיהיה לך יום בונבון. ועכשיו, הפעמון. גבירותיי ורבותיי ובונבוניי, קבלו את דילן דרור. מכירים אותו? זהו שתמיד אומר. מה קורה חברים וברוכים הבאים לעוד יום של טירוף. חייב לדעת מה הוא מתכנן לנו דחוף. יש לו כובע, משהו אש, ושיער בלונדיני גולש. איזה סטייל, איזה לוק. הוא גם דוגמן, זה בדוק. ולפעמים הוא גם מתחן. הלו, יוהו, אתה כאן? בלה! כן, כן, זה דילן דרור. והוא הרגע הביל אותנו מאחור. הוא עשה את כל הדרך. והוא יהיה יום השף שלנו. בבונבון. טוב, אז אני אומר, בואו נתחיל להכין. דבר ראשון, לוקחים את הביסקוויטים, צריך לרסק אותם דק, דק, דק. אני לא יודע אם אני עושה את זה טוב, אבל זרמו איתי. מרגיש לי שזה ייקח יותר מדי זמן. בשביל זה, אני אמציא את הפינה החדשה. אתגר ריסוק הביסקוויטים של דילן. אוקיי, בונבונים, כל אחד מכם קיבל שקית עם ביסקוויטים, וכלי שאיתו הוא יצטרך לשבור אותם. כמה? את קיבלת את הקסדה. איתי, אתה עם הסקייטבורד. מעיין, זכית בספר המתמטיקה שלי משנה שעברה. אין פה הרבה, אבל זרמי. לכל אחד מכם יש כ-30 שניות לרסק את הביסקוויטים. ותכף נדע מה הוא מרסק הביסקוויטים הטוב ביותר. מוכנים? מוכנים. ו... צאו לדרך! מעיין, מוכנה לאתגר כפול? כמה זה? שני איתי כפול 13 כמה? יותר מדי איתי. יותר מדי איתי, אהבתי את התשובה. כמה, הקסדה הזו יודעת להגן, אבל נראה לי שהיא יודעת גם לרסק. לגמרי. אני רואה שאת בטכניקת המעיכה של קדימה ואחורה. אהבתי. וואה, אני רואה שעברת לטכניקת יאללה בלגן. עוד יותר אהבתי. איתי, אתה צריך למצוא את הטכניקה הכי טובה עם הסקייטבורד. אתה יכול להשתמש בטכניקת הגלגל, טכניקת הצד, טכניקת ה... אין מגע, זה לא עובד. תחליף, תחליף טכניקה. חברים, נשארו לכם עוד. 5, 4, 3, 2, 1, לעזוב כלים. שתדעו, עשיתם עבודה פשוט מצוינת, ועכשיו אנחנו הולכים לבדוק מי הכלי המנצח. נתחיל עם הקסדה. כמה, בואי נראה איך הלך לך באתגר הריסוק. אוקיי, לא רע. לא רע בכלל יחסית לקסדה. ועכשיו, ספר המתמטיקה שלי. בואי נראה אם יצא ממנו עוד משהו חוץ מתרגילים, תרגילים ועוד קצת תרגילים. לא משהו. ועכשיו, אחרון חביב, סקייטבורד. זה הזמן להחזיק אצבעות, כן? וואו! והכלי המנצח שלנו זה הסקייטבורד! תודה, תודה. זה לא אני, זה הוא. חבר'ה, עם איתי לא כדאי להתעסק, כי הוא הסקייטר המרסק. והנה, 3 ביצים גדולות, בלי חלוחים ובלי קליפות. וואו, זה מתגלש. אוי, היא נשארה למעלה. והדבר הבא, כוס חלב פושר. גלו, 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 גלו. ולסיום, 150 גרם חמאה מומסת. וואי, זו הולכת להיות מנה הורסת. ממש. וואו. איך בא לי כבר ללוש את זה? אז הגיע הזמן, אבל כמובן שקודם שטפנו ידיים. ברור. אוקיי, מוכנה? 3, 4, ו... איתי, זוז קצת. מה זה פה? זבוב? יתוש? כדאי לך להתחפף אם אתה לא רוצה להפוך לנשנוש. וואי, זה נעים ברמות. ממש. בטוח שלקוואקו תצא מנה נהדרת. תראו, נהיה ממש מגובש. נראה לי שזה כבר סבבה. נכון. אז עכשיו נכסה את הבצק שלנו. כי הוא הולך לנוח לאיזה שעה ולטפוח.
עד שהוא יכפיל את עצמו בגודל ויתנפח, יתנפח. אז בון ליבון, לילה בון בון. כמה, את מוכנה להרים את המגבת? מוכנה. שלוש, ארבע, ו... וואו! תראי איך זה התנפח, אני שמח. זו הולכת להיות לחמניה באמת מיוחדת. נכון. אז עכשיו אני לוקחת חתיכה מהבצק, שהיא תהיה הראש של הצפרדע שלנו. ואני, דבר ראשון, חייב להכניס איזה אצבע קטנה. וואו, איזה נעים. איתי? סליחה. ועכשיו אני לוקח שני עיגולים, כשהם העיניים של הצפרדע. העיניים של הצפרדע הן על הראש, והן גם יחסית גדולות. הנה, אני שם אותן על הראש, צמוד, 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 ותכף נכין אישונים מזיתים. זה גם טעים. אני מזכירה לכם שאני רואה לכל הכיוונים, גם לאחור, וראיתי שנשנח שאתה זית שחור. הייתי חייב. היא באמת רואה 360 מעלות. ועכשיו יש לנו פה חלב בקערה. ועם המברשת, אני עוברת עם החלב על כל הלחמניה, כדי שבסוף היא תצא כזו מבריקה ויפה. מכירים קוואקווה? זה משחק שרץ דורות במשפחה שלנו. זה סבא רבא קוואקווה המציא. יש קוואקווה לכל דבר. ואפילו קוואקווה שזר להחליט מה לעשות בזמן שמחכים למנה במסעדת בונבון. הקוואקווה דל האור, מה קוואקווה, קוואקווה, קוואקווה. אחת, שתיים, שלוש. לשחק קוואקווה. זה בדיוק מה שעשיתי אבל. אוקיי, אז עכשיו הישונים מהזיתים. אז אני לוקח זית בצורת עיגול, ועם סכין בטיחותית חוצה אותו לחצי, ואז לעוד חצי, והנה יש לנו בו עין קורצת, כמה את יכולה לשים אותה? ברור. אני מסדרת ככה באלכסון. מה אתה אומר, איתי? וואי, זה יצא ממש יפה. מהמם. והעין השנייה היא פשוט עיגול, רגיל. נכון, העין הזו פקוחה. והדבר הבא זה הנחיריים שלנו. אז אנחנו לוקחים עוד זית עגול, וחותכים אותו בזהירות, בקצה הטבעת, ואת החלק שחתכנו נחתוך שוב פעם באמצע, עד שנקבל מין שני צ'ופצ'יקים קטנטנים כאלה. קחי כמה. ואני מניחה אותם באמצע. אני עושה להם מין זווית כזאת. ועכשיו נכניס את הלחמניה לתנור שחומה מראש. 150 מעלות לחצי שעה. לא מתקרבים לתנור בלי השגחה של מבוגר או מבוגרת. נכון? אפילו הוא יודע. וואו, איזה ריח חלומי. חמתי. נכון. תראי איזה חמודה, והעיניים יצאו ממש טוב. דומות או לא? הגעתם לבונבון, המסעדה שפותחת את התיאבון. אז כמה תהיו? אחד. אנחנו שמרות לך מקום. רציניסטי? פלוסים? אין בעיה. אנחנו ניקח את זה בחשבון. ונביא פפף של רעיון. ושיהיה לך יום בונבון. ועכשיו, הפעמון. גבירותיי ורבותיי ובונבוניי, קבלו את מפלוס. הוא כמובן מפלצת, אבל לא סתם מפלצת. אלא מפלצת שמומחית לפלוצים. וואי, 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 הולך להיות פה צחוקים. וקלטו את תיק הפלוצים מהרקרק שלו. מעניין מה הוא מחמיא שם. יש לי פה פלוצים אמיתיים, מזויפים, ריחניים יותר, ריחניים פחות, וגם כמה טריקים ומתיחות. כן, כן, ראשים של פלוצים זה מה שמפלוץ הכי אוהב. והוא גם הגיע מאוד רעב. בכל זאת, הוא מפלצת. אז טוב שהוא עשה את כל הדרך, שבה הוא שחרר 5,347 פלוצים. בערך. 5,348. ושעכשיו הוא כאן, בבונבון. ברוך הבא למסעדת בונבון. שלום בונבוניות, ונעים מאוד. נעים מאוד מאוד. אתן יודעות שבתור מפלצת פלוצים, בכל בוקר אני מכין לעצמי שייק שעועית כזה גדול. זה מעולה לפלוצים. שייק שעועית? שעועית, אומרים שעועית. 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 שעועית.
בונבונה, אתן להיט. בכל מקרה, הגעתי לבונבון כדי לאכול מנה מפלוצית. כלומר, כזה שמתאימה לי מפלוץ כמוני. אז מה אתן אומרות? יש מנה שיכולה להתאים לי? הגעת למקום הנכון. שים לב למנת היום. פסטת פנקק מפלצתית. מנה מטורפת, לא אמיתית. כאילו, כן אמיתית, אבל וואו כזו. הבנת? מוגשת עם רוטב פיסטוק מתקתק. אבל תכינו את זה טיק-טק, כי אני מאוד רעב. טיק-טק, עד סוף הפרק. אני לוקחת קיווי, ובעזרת סכין בטיחותית, אני פורסת אותו ככה לרוחב, פרוסת יחסית אחידות. כל עין במנה שלנו תהיה מורכבת מקיווי, וחמנית ומרשמלו. כן, זה הולך להיות ממש טעים, ויפה. משעמם לי כבר לחכות. אני יודע, אני אלך לחפש סאונדים חדשים לנפיחות. מפלוץ? אפשר רגע לבדוק במקרר? מפלוץ, אנחנו יודעת שאתה רעב. טיפה סבלנות, תצא המנה. אל תדאגו, אני לא מנשנש לפני הארוחה. אני רק מחפש עוד אפשרויות לסאונד של נפיחה. מפלוץ מיונז! אהבתי! זה סאונד נפיחתי שעוד לא הכרתי. לקחתי. סבבוש? סבבוש? תודה. בואי נמשיך להכין את העיניים. פלוץ מיונז. וואלה, גם אני לא הכרתי. למדנו משהו. אז הדבר הבא על העיניים שלנו הוא מרשמלו. אני לוקחת מרשמלו וגוזרת עם מספריים פורסות דקות כאלו. ככה. מושלם. ועכשיו נפתח אותו קצת, כדי שיהיה עגול. הנה טריק מדליק לסאונד של פלוץ. לוקחים בלון ומנפחים אותו קצת. ככה. ועכשיו משחררים אוויר לאט לאט. מדליק, אה? עכשיו, נתחיל להרכיב את העיניים. אני בעצם לוקחת פרוסה של קיווי, מניחה מעליה את המרשמלו שגזרנו, ולסיום, חצי אוכמנית. בונבונית האוכמנית. זה יצא כל כך יפה! נכון. המרשמלו הוא כמו הלבן שבעין, והאוכמנית היא כמו אישון. והקיווי הירוק מתאים בול למפלוץ. בואי נעשה עוד כמה. יאללה. רוצים לראות מה עוד יש לי במזוודה? או, הנה הצפצפה ממסיבת היום הולדת שלי. פליט פלוט, יצא לי פלוט. הגעתם לבונבון, המסעדה שפותחת התיאבון. אז כמה תהיו? אחת, אנחנו שומרים לך מקום. רציניסטית? ארצות הברית? אין שום בעיה, אנחנו ניקח את זה בחשבון. ונביא פנטסטיק של רעיון. ושיהיה לך יום בונבון. ועכשיו... הפעמון! גבירותיי ורבותיי ובונבוניי, קבלו את מיס דונאט! היא מתוקה ופסטלית כמו דונאט אמיתי! וקלטתם את התסרוקת? ממש אומנותי! היא בדיוק חזרה מארצות הברית, אז היא סופר מומחית לשפה האנגלית. I love English. במזוודה שלה יש הפתעות שפות במיוחד. שאיתן היא יכולה ללמד אנגלית כל אחת ואחד. אז טוב שהיא עשתה את כל הדרך. All the way. All the way. ושעכשיו היא כאן בבונבון. ברוכה הבאה למסעדת בונבון. Hello בונבונים, and nice to meet you. כלומר, נעים מאוד להכיר אתכם. אני מיס דונאט. ובדיוק חזרתי מארצות הברית, ולגמרי התאהבתי בשפה האנגלית. זו שפה ממש פרפקט, כלומר מושלמת. אז החלטתי לעשות מזה ביזנס, כלומר עסק, ולהיות טיצ'ר, כלומר מורה. מגניב נורא! אבל עכשיו אני ממש רעבה. אתם יודעים איך אומרים רעבה באנגלית? זה ממש קליט. תחזרו אחריי. Hungry. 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 עכשיו מתחילים לקישוטים. אנחנו רוצים להפוך את הפשטידה שלנו לדונאט מושקע. עם קרם וסוכריות. וגם נזילות וזילופים. אז יש לנו פה בשקית זילוף גבינת שמנת. היא לבנה. אז הדונאט שלנו יהיה כאילו בטעם וניל כזה. ואני מתחילה לזלף. אני מציירת כמו פרח כזה עם גלים.
עולה ויורדת, עולה ויורדת. ועכשיו, אני עושה פה עיגול מסביב לחור הקטן. וואו, מעיין, את עושה את זה ממש יפה. תודה רבה. ועכשיו, ממלא מלמעלה, עד שכל הדונאט נתמלא בלבן. זה באמת נראה כמו קרם וניל. לגמרי. במנה של מיס דונאט יש שני דונאטים עם קרם גבינת שמנת. אז עכשיו נעבור לזלף את הדונאט השני. הגיע הזמן to teach, כלומר ללמד. תכף תראו איך זה עובד. וסיימתי. מיס דונאט? היי בונבונים, מוכנים למשחקון באנגלית? מוכנים! יס! יס! בונה, וורס. אוקיי, שימו לב, גם אם אתם לא יודעים, אפשר לנסות לנחש. תנסו גם אתם. איזה פרי אומרים אותו הדבר, גם בעברית וגם באנגלית? תפוח, תפוז, בננה או ענבים. נו, אז מה אתם אומרים? תפוח זה לא, בטוח. בתפוז אני יודע שזה אורנג', שזה גם הצבע הכתום באנגלית. אז בננה? או ענבים? אתם ממש קרובים! אנחנו הולכים על בננה! ואתם צודקים! יאי! ואגב, גריפס זה ענבים ואפל זה תפוח. מעכשיו אנחנו נזכור את זה בטוח. תנקס! You're welcome! ביי! ועכשיו אני מביאה את דונאט נאמבר 3, ואני מניחה מעליו את הצ'דר. הנה אני מביא לך צלחת. תודה רבה. ועכשיו נכניס את הצלחת שלנו למיקרוגל ל-20-30 שניות. עד שהצ'דר יימז. אז בוא נכניס. לא משתמשים במיקרוגל בלי השגחה של מבוגר או מבוגרת. וואו, איזה ריח מדהים. ותראי איזה מושלם זה נראה. זה נראה ממש כמו דונאט אינגלייז. מבריק כזה וחלק. זה נראה אליפות. חייבת ביס, בדחיפות. ועכשיו, להגשה. אנחנו לא נגיש למיס דונאט סתם את הפשטידות על צלחת. אנחנו במיוחד בשבילה הבאנו קופסת דונאט. קופסה מושלמת איתי. אז בואו נעביר את הפשטידות שלנו לקופסה. קלטתם את הבוקס? כלומר, הקופסה היא מושלמת. אני הרוסה. דונאט נאמבר 1. ודונאט נאמבר 2. ודונאט אחרון. דונאט נאמבר 3. והקופסה ממש משדרגת את המנה. מיס דונאט, we love it. פשטידות דונאט מוכנות. עם מטריות וגבינות סופר טעימות. ומעליהן צ'דר נמס, זילופים, נזילות. ואפילו סוכריות. אספשלי פור מיס דונאט. ימי! ואתם שם בבית, אם גם לכם נפתח התיאבון, אז בואו למסעדת בונבון! נכניס לתנור, נכין לארנב שלנו אוזניים. כי אין ארנב בלי אוזניים. את האוזניים נעשה מפיתה גדולה. נחתוך אותה קודם כל לחצי, שיהיו לנו שני עיגולים. בזהירות. אני חותכת בזהירות, וכמובן שעם סכין בטיחותית לילדים. מושלם. ועכשיו, לטריק הבונבון של האוזניים של הארנב. נכון, לטריק הבונבון נשתמש בקערה. אז אני מפרידה את שני העיגולים. אני מניחה את הקערה ככה הפוך, מסמנת איפה אני רוצה שהאוזן תהיה, וחותכת ככה. הקערה היא ממש השבלונה שלנו. אז הנה, צד ראשון. אופ. ועכשיו, אני עושה את אותו הדבר בצד השני. אני מסמנת, וחותכת. וואי, כמה, רואים כבר את האוזן מתחת לקערה. והנה, קבלי אותה.
איזה אוזן ארנבית. אז אוזן ראשונה, צ'ק. ועכשיו, נכין את האוזן השנייה. אתם יודעים, יש מלא שמתבלבלים וקוראים לי שפן בטעות. איזו שטות. תראו, אנחנו בכלל לא דומים. שפן בכלל נראה ככה. וראיתם איזה אוזניים קטנות יש לו? אוזן שנייה, צ'ק. וואו, יצאו לנו שתי אוזניים מושלמות עם שפיץ. לאוזניים גדולות יש יתרונות. אני יכול לשמוע את כל הרעשים. אפילו את הלחשושים הכי חלשים. ועכשיו נהפוך אותן לקרנצ'יות וטעימות, במיוחד לארנבוס. אז בעצם נהפוך אותן לטוסטונים עם צ'דר. נכון. אז אנחנו לוקחות פרוסת צ'דר וחותכות אוזניים ארנביות, בדיוק כמו שעשינו עם הפיתה. הן מוסיפות לי צ'דר? הן ממש בסדר. האוזניים שאנחנו חותכות מהצ'דר הן קצת יותר קטנות מהאוזניים שחתכנו מהפיתה. ככה, כדי שנניח אחרי זה את הצ'דר על הפיתה, הפיתה תבצבץ מהצדדים. נכון, כמו אוזניים שיש לארנבים בציורים. לגמרי. אז יש לנו פה שתי אוזניים מפיתות ושתי אוזניים מצ'דר. אחרי שהצ'דר יהיה בתנור, הוא ימס, וזה יהיה ימי. לגמרי. מעיין, נשאר קצת צ'דר כתום. רוצה לטעום? ברור. שמעתי את זה בונבוניות. מה, שכחתן שיש לי אוזניים ענקיות? ארנבוס זה רק שאריות. בצ'דר, בצ'דר. אז בואי נעביר את האוזניים למגש. קודם כל, אנחנו מעבירות את הפיתות, ואז את הצ'דר. ועכשיו נכניס לתנור שחומה מראש ל-150 מעלות. את הפנים ל-15 דקות, ואת האוזניים רק ל-4. לא מתקרבים לתנור בלי השגחה של מבוגר או מבוגרת. וואו, איזה ריח! וואו, ריח של טוסט טרי. וואו, צ'דר נבס, איזה ריח הורס. וואו, כמה, זה מושלם. ארנבוס יוכל לקחת את האוזניים ולטבול אותה מתוך הביצה. אגב, אפשר לעשות את הביצה נוזלית פחות או נוזלית יותר, לפי מה שאוהבים. נכון, ועכשיו בואו נמשיך לעצב את המנה. עם תווי הפנים. יש מלא דברים קרנצ'ים במסעדה. זה יכול לשדרג לי את חידון ה-ASMR. אני אצא לסיבוב קצר. אז בעצם יש לנו פה זיתים. ארנבוס. היוש. ארנבוס, באת לנשנש? מה אתה צריך? אני רק מחפש איזה משהו פריך לחידון הרעשים. חתיך. אוקיי. אז יש פה גביעי גלידה. וקרוטונים. הולך להיות ASMR מדהים. אני אחפש בעוד כמה דברים. וואי, טי, אתה לא מבין מה היה לי אתמול. אני הייתי אתמול בקרקס. אני לא רוצה בורקר. מה? אני לא יכול לשמוע אותם. נראה לי שזה כבר אווירי. וואי, זה יצא ממש אחלה קצב. נכון, אווירי ותפוח. אבל אנחנו רוצים להפוך אותו ליותר שוקולדי. אז נוסיף לו 200 גרם שוקולד מריר, שהמסנו עם 200 גרם חמאה. ו... יואו, איזה שוקולד מבריק. ומושלם. ועכשיו נפעיל את זה לעוד דקה, כדי שהם יתערבבו יחד. היי, זה מיקסר. יס. וואו, איתי, איזה יפה זה. תראה איך הלבן נצבע בחום. ממש, זה ממש יפה. מזכיר קצת מערבולת כזאת, לא? זה ממש מערבולת שוקולדית. ממש. אני חושבת שזה מוכן. בוא נסגור. ולסיום, כוס וחצי של קמח. וואי, וואי, וואי. בזהירות. ובפעם האחרונה... היי, דה מיקסר! הגיע הזמן לחידון צבעים קצר. וזהו. בונבונים. כן, מיקרולינה. מוכנים לשאלה צבעונית? שאלה צבעונית? אני די זקרנית. אוקיי, זה הולך ככה. מה מהבאים הוא לא גוון של ורוד? שימו לב, לא גוון של ורוד. פוקסיה, בייבי, או זית. מה אתם אומרים? ורוד פוקסיה אני מכיר. וגם ורוד בייבי, זה ורוד כזה בהיר. אבל ורוד זית, זה ממש לא הגיוני. גם אין דבר כזה זיתים ורודים. רוצים לדעת אם אתם צודקים? ברור. ואתם... צודקים, 100 נקודות. יש! למרות שבציורים, הכל יכול לקרות. וצנצנת עם זיתים ורודים? זה רעיון לציור צבעוני, מיוחד, מקורי ומדהים.
נו, מה אתן אומרות ואומרים? ומכל אחרון, מושלם! ממש יפה! צ'יפס עליך! אוקיי, יש לנו הגשה מאוד מקורית, שמתאימה למה שמכחולינה ביקשה. מעניין מה מתכננים להגשה המיוחדת. אנחנו לא סתם שמים את הסופלה על צלחת רגילה. אנחנו שמים אותו על המגש. יש פה מסגרת, זה ממש נראה כמו ציור. אז נוציא אחד בזהירות. בזהירות. ונמקם על המגש. ובואי נוסיף עוד שניים. והנה אני מביאה עוד אחד. בזהירות. ותמקם אותו. ואחד אחרון, שיהיה לשלושתנו. וואו. מהמם. וואו, זה נראה ממש יפה. ועכשיו נוסיף למכחול אמיתי, כמו שתכננו. נכון. מכחולינה מוזמנת לטבול את המכחול שלה קצת במים, ואז בעדשה, ככה ללטף אותה עם המכחול, ואז לצייר על הדף. בבקשה. וואו, זה גאוני. בא לי לצייר עם העדשים ואז לזלול את הסופלה. ימי, איזה יום יפה. אוקיי, אז יש לנו סופלה. מדהים, יפה, שוקולדי, מושלם. אז... בוני בון, מנה בונבון! סופלי ציירות וציירים מוכן! בצורת פלט הצבעים, שוקולדי ונמס מבפנים, ומעל, מכחול קרנצ'י, וכמובן, עדשים צבעוניות, במיוחד למכחולינה! ימי! ואתם שם בבית, אם גם לכם נפתח התיאבון, אז בואו למסעדת בונבון! ועכשיו אנחנו מעבירות את הבלילה לכוס חד פעמית מקרטון. לפני שאנחנו מעבירות, אנחנו עושות לה כמה חורים בחלק התחתון של הכוס, כדי שהבלילה תאפה גם מלמטה. אז אני עושה בזהירות עם השיפוד. אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה, שבעה. זהו, שבעה חורים. מושלם. אני מכניסה את הכוס עם החורים לכוס בלי חורים, כדי שהבלילה לא תברח לנו מלמטה. ובעזרת מצקת אני מעבירה את הבלילה הירוקה שלנו לתוך הכוס. מעולה. ועכשיו נכניס למיקרוגל לשתי דקות. גם מיקרוגל הוא מוצר חשמלי. לא להפעיל אותו בלי השגחה של מבוגר או מבוגרת. וואו, זה ממש בצבע של תחב. דוני בטוח יאהב את זה. זה יזכיר לו את היער. נכון. אני מעבירה את זה לצלחת, כדי שיהיה יותר קל לפורר את זה אחר כך ולקשת את המוס. ראיתם את הצמחייה הירוקה? לא יאומן שהיא אכילה ומתוקה. וואו, זה ממש מתפורר. וואו. אולי אם אני אפזר עליה קצת אבקת קסמים, יצאו מנה גם פרחים? ענקים! וואו, זה הולך להיות מדהים. ועכשיו, הגיע הזמן לביסקוויטים. הביסקוויטים שלנו הם בשקית זיפר, וככה יותר קל למוח אותם, ושום פורור לא הפך חוצה. את יודעת, אנחנו משתמשות בביסקוויטים בטעם שוקולד, ולא בביסקוויטים בטעם וניל, כי ביער האדמה קהה ובוצית כזאת, אז הביסקוויטים האלו מתאימים לנו יותר למנה. דוני? בואו תראו איך צומחת פה גינה נפלאה, עם מלא פרחים בכל הצבעים. מוכנות? מוכנות. דוני? סורי, אין לי תירוץ, אבל אני ממש אוהב מלפפון חמוץ. אפשר? זה כך שובב, דוני. מאוד שובב. אז בואי נמשיך לעבוד. אוקיי, אז הדבר הבא, הביסקוויטים. בוא נעשה לדוני שביל. שביל הביסקוויטים. שביל הביסקוויטים, שביל הביסקוויטים. שתהיה לו דרך מתוקה, בדרך הפטריה שלו. מושלם. ועכשיו, הגיע הזמן לצמחייה. אז אנחנו לוקחות קצת מהפירורים של עוגת הספוג, ונשים מסביב לפטריה. אני לוקחת ומפזרת. וואו, זה נראה כמו תחב כזה שבאמת יש ביער. נכון. מושלם. ולסיום, כמה אבנים קטנות בצד. אבנים שוקולדיות וקרנצ'יות. נכון. וואו, זו אחת המנות הכי חלומיות והכי קסומות שהיו לנו כאן בבונבון. נכון. אז בוא
ניבון, מנה בונבון. מוסי הערות חלומי מוכן. עם שכבות של אדמה שוקולדית, וסלעים קרנצ'ים ומתפצפצים, ומעל גזעים, צמחייה, חול ואבנים. וכמובן, גם פטריות מפטל ומרשמלו, במיוחד בשביל שדוני. ימי! ואתם שם בבית, אם גם לכם נפתח התיאבון, אז בואו למסעדת בונבון! אני אמלא את הגביעים ואז את השקעים. סבבוש? סבבוש. אבל לפני שאני אמלא את השקעים, אני ארסס קצת ספרי שמן, כדי שהמאפין לא ידבק לתבנית. ועכשיו אני אמלא. כל שקע אני אמלא בערך 3/4 גובה, כי בתנור המאפין עוד יתפח לנו. ואני עושה את אותו דבר. וכל גביע אני אמלא עד 3/4 גובה כזה. בוני, בון, איזה מאפין בון בון. בוני, בון, איזה מאפין בון בון. בוני, בון, איזה מאפין בון בון. וזהו. ועכשיו, לתנור שחומה מראש, ל-180 מעלות, לבערך 30 דקות. לא מאפילים את התנור בלי השגחה של מבוגר או מבוגרת. תקשיבו טוב טוב על מה שאני אומרת. וואו, איזה ריח טוב. ריח בנני. נכון, וגם שוקולדי. יצא לנו אליפות. יואו, חייבת לטעום את המאפין בדחיפות. אוקיי, אז המאפין שלנו כבר התקררו. אז הגיע הזמן לחלץ אותם! אז בואי נחלץ. אופה, אחד. בזכות השמן ששמת, הם יוצאים ממש בקלות. נכון. אופה. אתה יודע, איתי? חצי העיגול באמת מזכירים את החלק העליון של המיקרופון. נכון, אבל כשנחבר אותם עם הוואפל, זה יראה עוד יותר כמו מיקרופון. נכון. ועכשיו, בואי באמת נחבר אותם. ובשביל זה אנחנו נשתמש בדבק מייפל, שזה הדבק הכי מיוחד. אז אני טובל בדבק המייפל שלנו. איזה דביק. ואני מורח על הגביע. אתה יודע, איתי? המייפל שלנו הוא גם דביק, אבל הוא גם מבריק. נכון. וסיימתי. מעיינית, את יכולה לארגן לי חצי עיגול של מאפין בנני? ברור. ואני אדחוף את השוליים שלו קצת פנימה. וואי, זה נראה ממש כמו מיקרופון. נכון, אבל זו רק ההתחלה. תכף נעשה לו עוד שדרוגים. אז קבל את השדרוג הראשון. אנחנו רוצים שהמאפין שלנו יהיה חום ושוקולדי. אז תראה, יש לנו פה צמקה ומומס, ואנחנו הולכים לטבול את הוואפל שלנו בתוך הצמקה המומס. ואיך נעשה את זה? עם טריק המונמון שלנו. אני לוקח שני שיפודים ותוקע אותם בזהירות בתוך המאפין. חשוב שזה יהיה עד הסוף. זה ממש נראה כמו מיקרופון עם קרניים. נכון. אז אני לוקחת בזהירות וטובלת בשוקולד. ככה עד שזה יגיע לסוף הוואפל. ומוציאה בזהירות. יש לך פה נייר אפייה, את יכולה לשים? וואו, זה יצא כל כך יפה. צמקו הוא תחליף לשוקולד, אז הוא מתקשה יחסית מהר. אפשר להשאיר אותו פה בחוץ, אז לא צריך מקרר. כשאתה צודק, אתה לא טועה. הגיע הזמן להיכנס לקצב. אמסי כמה? אני רואה שהלהקה שלי מוכנה. להקה? כן, מעיין. את על הכוס והמזלג, והקצב שלך הוא כזה. טו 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 טום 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 טום. מצוין, מעיין. ועכשיו איתי, אתה על הבאס, בתפיחות קלות עם הקערה. טום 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 טום. מושלם! בוני, בון, איזה קצב בון בון. בוני, בון, איזה קצב בון בון. בוני, בון, איזה קצב בון בון. ועכשיו אצטרף עם הפעמון. בוני, בון, איזה קצב בון בון. בוני, בון, איזה קצב בון בון. בוני, בון, איזה קצב בון בון. יפה, אתם להקה שיגעון. אז אתם ממשיכים עכשיו להכין לי את המנה? ברור. ואת חוזרת לעמדת ההמתנה. סבבוש, ביוש, יו יו. ביוש, יו יו. אוקיי, זה היה כיף.
ועכשיו בואו נחזור למאפין. בואי נבדוק מה עם הצמחה או על הוואפל שלנו. וואו, הוא התקשר, זה נראה ממש יפה. ומבריק וחלק כזה. הגעתי לבונבון המסעדה שפותחת את התיאבון. מפלוץ? מפלוץ! שלום בונבונים, והתגעגעתי מאוד מאוד. זוכרים אותי? בוודאי שאנחנו זוכרים. לקוח כמוך זה לא משהו ששוכחים. נכון. גם כולנו צחקנו במתיחה כששיגרת למטבח נפיחה. זה הזמן. הנה אני מפעיל. כמה? זה הגיע מהמטבח הפעם. יש סיכוי שנדבקת ממפלוץ? ממש לא. ואין לי בעיה להודות. כולם מפליצים, לא רק מפלוץ. פלוצים זה דבר טבעי. כל בני האדם עושים פלוצים. זו עובדה. לא רק מפלצות הפלוצים. בואו נשלח עוד פלוץ. הנה, שמעתי עוד אחד. זה נשמע כאילו זה מגיע ממש מפה. כן, זה ממש קרוב. כמה? מפלוץ! אתה עשית לנו מתיחה? מה? זה בסך הכל היה סאונד של נפיחה. אני לא אמור לבקש סליחה. זו גם הייתה הבטחה. שיהיו היום הרבה פלוצים בבונבון. טוב, זה נכון. כן, זה היה יום עם הרבה פלוצים. וצחוקים. לגמרי. ואז הכנתם לי מנה גאונית. פסטת פנקייק מפלצתית. אני מתגעגע לטעם הירקרק, המתקתק. בכל מקרה, יצא לי לדבר עם עוד כמה לקוחות שהיו העונה בבונבון, וכולנו סיכמנו יחד שהמסעדה שלכם פשוט שיגעון. אז החלטנו... להביא לכם מטמון. מטמון? בבונבון? אני מתגעגע לאוזניים הקרנצ'יות עם הצ'דר. זה היה ממש טעים, לא סתם בסדר. בכל מקרה, התקשרתי כמובן בעניין המטמון. שימו לב. הספרה השלישית והאחרונה... לפתיחת התיבה. היא כמו מספר, פרחי הגזר ששמתם לי במנה. בהצלחה. ביוש! ביוש! רגע, רגע, רגע! אני יודעת כמה פרחי גזר היו במנה של ארנבוס. אחרי שאפינו בתנור פיתה קטנה עם ביצה ושתי אוזניים ארנביות עם צ'דר מעל, הוספנו לארנבוס את... תווי הפנים! גזרנו עיני זיתים עצומות. ואז הבנו ש... לכל ארנבוס... יש... שפמוס! אז גזרנו ועיצבנו שפה מהירית. ואז... הכנו עננים ממלפפון. זה היה רעיון גאון. ולסיום, הכנו גינה עם גבעולים, עלים ופרחי גזר. ארנבוס חשב שזה מושלם. פרח גזר קרנצ'י וקטמטם? זה היום הכי טוב בעולם! היו לנו בדיוק אחת, שתיים, שלוש, שלושה. האמת, הייתה לי תחושה. שלושה פרחי גזר. אז הספרה האחרונה במנעול היא שלוש. הנה, אני מזיזה. אומייגד, איזו התרגשות! מוכנים לפתוח? אחת, שתיים, שלוש! וואו! מדהים! עוגת בונבון! אחלה באחלה של מטמון! ואין ספק שהיא פותחת את התיאבון! וגם כמה קצפות, נשיקות, מקרונים מתוקים! וואו, יש פה מלא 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 פינוקים! וקלטו! הלוגו של המסעדה משוקולד! לוגו אכיל! עוגה משהו? טיל! ותראו, יש פה גם פתק. שלום בונבונים. אז כמו שכבר הבנתם, כאן כל לקוחות העונה. החלטנו יחד לפנק אתכם במתנה. כי ידעתם בדיוק מה כל אחד אוהב. ונתתם שירות מכל הלב. פינקתם ושימחתם ברמות. והכנתם מנות מושלמות. איזה כיף שיש מסעדה כמו בונבון. שאפשר בה לשחק, לאכול ולחלום. אז מה אנחנו ממשיכים לקשקש? העוגה מחכה לכם. יצא אש. איזה מרגשים. לקוחות כאלה לא כל יום פוגשים. לגמרי. אז קדימה, למה אנחנו מחכים? קחו כפיות. ואתם שם בבית. אם גם לכם נפתח התיאבון, אז בואו למסעדת בונבון.
ג'וניור.